שלום, אני אלעד גדג' מבר בלון, ואני רוצה ללמד אתכם היום איך להכין שפם בבלונים. ואנחנו מסובבים בועה באיזה גודל שאתם רוצים את השפם, עושים טיפול פרח אחד, ואז לידו עוד טיפול פרח, כמה שיותר קטן צריך לעשות את הטיפולי פרח. אחר כך אתם מקפלים את הבלון לשניים, עושים את אותו גודל, מסמנים ומפג'רים את הבלון. רגע. אחרי שפיצ'רנו אתם צריכים לקשור. עכשיו, בשביל האף צריך או בלון ארוך או בלון עגול. אני אביא בלון עגול כי זה נראה יותר יפה, או שאפשר בלון ארוך של 360. אוקיי, אנחנו מנקחים אותו בגודל של האף שאנחנו רוצים. קושרים. וטיפ קטן כדי שלא יהיה לנו את הצ'ופצ'יק המעצבן הזה של הבלון, פשוט לוחצים, לוחצים, לוחצים ומחברים את זה לשפם. עכשיו יש לנו מסכת שפם עם אף חזיר. עכשיו נסדר את השפם, אתם יכולים לקפל אותו ככה או ככה וזהו.